אוקיי, אנחנו ממשיכים בתורי פוריה, והפעם נציג את הפונקציה סינוס, נרחיב אותה לפונקציה זוגית שתוכל להיות מתוארת על ידי טור קוסינוסים, ובנוסיף נוסף נשתמש בשוויון פרסבל כדי להראות איזשהו סכום של טור ששווה למשהו. אז קודם כל נתחיל עם הפונקציה שלנו שהיא פונקציית סינוס. יש לנו את f שהיא פונקציה שמוגדרת כסינוס בקטע 0 עד פאי. אנחנו נרחיב אותה לפונקציה שתוכל להיות מיוצגת על ידי טור קוסינוסים, כלומר לפונקציה זוגית. אז א' יגיד לנו הצג את f של x בעזרת טור קוסינוסים, אבל לא רק זה, אלא יבקש מאיתנו ודא שהטור מתכנס לפונקציה בכל נקודה בקטע. כן, ואנחנו נראה את זה לפי משפט, בגלל שהפונקציה תהיה רציפה וגזירה למקוטעים, אני חושב. בכל מקרה, משפט פוריה יגיד שאם הפונקציה רציפה והנגזרות החלקיות קיימות בנקודה מסוימת, אז אפשר להסיק התכנסות נקודתית בנקודה הזאת, וזה יתקיים בכל נקודה, אז היא תהיה התכנסות נקודתית בכל נקודה. אני מניח שגם יגידו את זה משהו אחר, אבל זה בעיקרון הרעיון שאני חושב עליו. בנוסף, סעיף ב' ידבר איתנו על שוויון פרסבל, והוכח בעזרת שוויון פרסבל, שאם אני זוכר נכון, אפילו פונקציה מספיק שתהיה רציפה למקוטעים כדי שיתקיים שוויון פרסבל, זאת תהיה פונקציה מספיק רציפה. אנחנו צריך להוכיח ש1 חלקי 1 בריבוע ועוד, לא ועוד, 3 בריבוע ועוד 1 חלקי 3 בריבוע 5 בריבוע ועוד 1 חלקי 5 בריבוע 7 בריבוע ועוד ככה הלאה. כל זה שווה לפאי בריבוע מינוס 8 חלקי 16. אוקיי, אנחנו נשתמש בשוויון פרסבל על הטור פוריה שאנחנו הולכים ליצור. אוקיי, שוב פעם אנחנו רוצים להציג את סינוס בעזרת טור קוסינוסים, לכן נרחיב את סינוס כך שהיא תהיה פונקציה, כך שניצור הרחבה שהיא תהיה פונקציה זוגית. פונקציה זוגית מיוצגת בטור פוריה על ידי טור קוסינוסים, בואו נעשה את זה. אוקיי, אז הרחבה תראה ככה, f של x שווה לסינוס x עבור x בקטע 0 עד פאי, זה מה שנתון, והיא תהיה מינוס סינוס x, מינוס סינוס x עבור x בקטע מינוס פאי עד 0 לא כולל. אוקיי? ואנחנו יודעים שסינוס x שווה למינוס סינוס של מינוס x, ולכן אם יש לנו פה מינוס סינוס x, אז מספיק שיהיה לנו פה מינוס סינוס של מינוס מינוס x לא, בוא נראה את זה אחרת, שמספיק שאם ניקח מינוס פה, כלומר מינוס סינוס של מינוס x, וזה יהיה שווה כבר לסינוס x, ולכן זאת פונקציה זוגית, כי היא מקיימת ש-f של מינוס x שווה ל-f של x. כן? אפשר לומר גם שסינוס, אם ניקח אותה ונשים במקום x מינוס x, זה שווה למינוס סינוס x, שוב פעם, וזה יתאים לפה. שוב פעם, הכלל הזה, זאת פונקציה זוגית. עכשיו, בגלל שזאת פונקציה זוגית, טור פוריה יהיה טור קוסינוסים, ולכן הוא ייראה כ-a0 חלקי 2 פלוס סכום n שווה 1 עד הסוף של an קוסינוס nx, קוסינוס nx. כן, כי אנחנו בתחום מינוס פאי עד פאי, אז n פאי x חלקי פאי זה nx. נכון, פה צריך להיות הרי n פאי x, אני לא טועה. טוב, ואם אני טועה, סליחה, בכל אופן, ככה זה יראה. בוא נתחיל בלחשב את המקדמים, בוא נתחיל בלחשב את a0. כן, a0 שווה ל-1 חלקי פאי אינטגרל מפאי עד מינוס פאי של f של x dx, נכון? ככה מוגדר a0. בוא נציב
רק מה שנציב, שימו לב שיש לנו פה פונקציה זוגית, אז אינטגרל של הפונקציה, בואו נכתוב את זה בצד, טוב, אינטגרל של הפונקציה של f של x, בגלל שזאת פונקציה זוגית, אז זה פעמיים כפול הפונקציה מפאי עד 0 של f של x dx, כן? אז נשתמש בדבר הזה שזה נובע מהזוגיות של הפונקציה, ולכן נרשום פה 2 חלקי פאי אינטגרל מפאי עד 0 של f של x dx. אוקיי, בואו נציב f של x זה סינוס, אז 2 חלקי פאי בתחום מפאי עד 0, ה-f של x זה סינוס x, נכון? dx, אינטגרל של סינוס זה מינוס קוסינוס, ולכן נשאר לנו פה 2 חלקי פאי כפול מינוס קוסינוס של x, ולהציב את הקצוות פאי ו-0, יש לנו 2 חלקי פאי כפול קוסינוס פאי פחות קוסינוס 0. וזה 2 חלקי פאי, קוסינוס פאי, כמה זה קוסינוס פאי? קוסינוס פאי זה מינוס 1, יש לנו מינוס 1, קוסינוס 0 זה 1, לכן מינוס 1, אז שכחתי את המינוס פה, כן? כל זה כפול מינוס, אז יש לנו פה מינוס, אז זה יוצא 2 חלקי פאי, 4 חלקי פאי, נכון? אוקיי, אז A0 שלנו הוא 4 חלקי פאי. יופי, בוא נתקדם. A1, למה אני עושה את A1 בנפרד ו-A2 ומעלה יהיה בנפרד? בגלל ש-A1 יש בו סינוס, אתם תראו. תכף תראו. אז יהיה 1 חלקי פאי, אינטגרל מפאי עד מינוס פאי של סינוס x, זאת ה-fx שלנו. בואו נראה את זה ככה פשוט שלא תתבלבלו. f של x כפול קוסינוס. עכשיו הייתי צריך לכתוב nx, אבל n שווה 1, ולכן כתוב פה בעצם קוסינוס x dx. אוקיי, אז יהיה כתוב פה 1 חלקי פאי, אינטגרל מפאי עד מינוס פאי, של, שימו לב, זה סינוס x קוסינוס x dx. שוב פעם, יש לנו פה פונקציה שהיא פונקציה בעיקרון זוגית כפול פונקציה זוגית, אז כל הסיפור הזה זה פונקציה זוגית, אז כן, טוב, לא הייתי צריך לכתוב פה סינוס x, כי כשאנחנו מדברים על כל הקטע מפאי עד מינוס פאי יש לנו קצת בעיה, אז בואו נשתמש ב-0 פה לפי מה שאמרנו על פונקציות זוגיות, ולכן יהיה כתוב פה בקטע הזה זה באמת סינוס x ולא מינוס סינוס x או משהו כזה, קוסינוס זה, יפה. עכשיו שימו לב שאת זה אנחנו יכולים לרשום כסינוס 2x לפי זהות חלקי 2, נכון? אז בעצם אינטגרל, הייתי צריך להכפיל פי 2 פה, נכון? כי זה השתמשתי בנוסחה. יופי, אז כל זה זה אינטגרל של קודם כל ה-2 מפה עם זה, יישאר לנו פה 1 חלקי פאי, אינטגרל של סינוס 2x dx בין פאי ל-0. זה יהיה 1 חלקי פאי כפול סינוס 2x, זה קוסינוס, זה מינוס קוסינוס 2x חלקי 2. מציבים פאי ומציבים 0. קוסינוס 2, אז זה יוצא 1 חלקי פאי חלקי 2. מינוס של קוסינוס 2 פאי פחות קוסינוס 0. אוקיי, על קוסינוס 2 פאי וקוסינוס 0, מחזוריות 2 פאי, לכן הם שווים. נותר לנו פה רק 0, כלומר כל הדבר הזה שזה היה 1 שווה ל-0. אוקיי, אז A1 שלנו שווה ל-0, חשבנו את A0, ועכשיו עבור n גדול שווה מ-2, יהיה לנו נוסחה כללית. זה כבר לא יהיה שקוסינוס x וסינוס x, לא יהיה סינוס x קוסינוס x, אלא זה יהיה סינוס x קוסינוס nx עבור n גדול מ-1. לכן נקבל נוסחה כללית, עבור n גדול שווה 2, אנחנו מקבלים an כללי, שיהיה 1 חלקי פאי. טוב, בוא נעשה את זה כבר, נעשה ככה בסדר, אינטגרל מפאי עד מינוס פאי של f של x קוסינוס nx dx. שוב פעם, זאת פונקציה זוגית,
זאת פונקציה זוגית, מכפלה של פונקציות זוגיות זה פונקציה זוגית, אפשר להשתמש בכלל שאמרנו ולכתוב פה 2 חלקי פאי אינטגרל עם פאי עד 0 של סינוס x קוסינוס n x, שימו לב שיש את ה-n. אוקיי, ועכשיו משתמשים בטבלת אינטגרלים או איך שאתם יודעים לפתור את זה, לא יודע, זווית כפולה וכל מיני דברים כאלה, מכפלת סינוס קוסינוסים, איך שאתם רוצים, ומקבלים 2 חלקי פאי, שזה המקדם שלנו, כפול מינוס 1 חזקת n ועוד 1 מינוס 1 כפול 1 חלקי n מינוס 1 n פלוס 1. אוקיי, יפה. אם ככה, מה הטור? הטור שאנחנו מקבלים, שימו לב, חישבנו רק את המקדמים של קוסינוס, כי אנחנו יודעים שזאת פונקציה זוגית, אז סינוסים, כל החלק של הסינוסים פשוט נופל בטור פוריה, ולכן אין צורך לחשב את ה-BN'ים, את המקדמים של B, את המקדמי ה-BN. אוקיי, מה הטור? 2 חלקי פאי פלוס 2 חלקי פאי, כן. לא, בוא נעשה את זה יותר מסודר. הטור שלנו יהיה A0 חלקי 2 פלוס סכום של N שווה 1 עד אין סוף של AN קוסינוס NX. זהו. אוקיי, אז A0 מה אמרנו? אמרנו A0 שווה 4 חלקי פאי. 4 חלקי פאי חלקי 2 זה 2 חלקי פאי. פלוס AN שלנו, שימו לב ש-AN, שזה מה שכתוב פה, אוקיי, שימו לב שה-AN שלנו מתחיל עם 2 חלקי פאי, אפשר להוציא אותו מחוץ לסכום, ולכן זה 2 חלקי פאי, סכום N שווה 1 עד סוף, של מה? זה בעצם כל מה שכתוב לנו פה, מינוס 1 בחזקת N ועוד 1, מינוס 1 חלקי N מינוס 1, N פלוס 1, כל זה כפול קוסינוס NX. זה הטור. ואז הצגנו את סינוס על ידי זה שהרחבנו אותה לפונקציה זוגית כטור קוסינוסים. היינו צריכים לחשב רק את המקדמים, רק את A. עכשיו, הפונקציה שחשבנו F היא רציפה, כן? היא סינוס או מינוס סינוס. ובנקודת מעבר הזאת באפס, אז סינוס אפס שווה לאפס. יש גם רציפות בנקודת מעבר בין סינוס x לסינוס מינוס x, אז גם פונקציה רציפה בכל r. אוקיי? אם מסתכלים על נגזרת ונגזרתה, אפשר לומר שלכל הפחות רציפה למקוטעין, כן? אם נעזוב את נקודות המעבר, רציפה למקוטעין, כי נגזרות של סינוס זה קוסינוס וזה רציף בעיקרון. כן, בנקודות המעבר יכול להיות לנו סינוס x ומינוס סינוס x. כן, אז אם נגזור זה יהיה קוסינוס x ומינוס קוסינוס x. ואם נסתכל על נקודה 0, אז בנקודה 0 קוסינוס 0 יצא 1 ומינוס קוסינוס 0 יצא לנו מינוס 1. ברור שיש לנו פה בעיה של רציפות, אבל בכל שאר הקטע יש רציפות יפה. ולכן זה רציף למקוטעין למעט נקודות המעבר. אז F רציפה בכל R, כן, תראו, סינוס 0 שווה 0, מינוס סינוס 0 שווה ל-0, כלומר גם נקודות המעבר בפונקציה עצמה הן רציפות, לכן F רציפה בכל R, אבל נגזרת לא רציפה בנקודות המעבר, אבל חוץ מזה היא רציפה, לכן אפשר לומר שנגזרת רציפה למקוטעין, לכן לפי משפט אפשר לומר שהטור מתכנס לפונקציה במידה שווה. אם הפונקציה רציפה והנגזרת רציפה למקוטעין, אז אנחנו יכולים הנה, T פונקציה רציפה, מחזורית, רציפה, והנגזרת של הרציפה למקוטעין, אז טור פוריה מתכנס בהחלט ובמידה שווה. בפרט יש התכנסות נקודתית. אז לפי משפט, מתכנס במידה שווה, כי הפונקציה רציפה והנגזרת רציפה למקוטעין, ב-R, ובפרט בקטע שלנו, מינוס פאי עד פאי, כן, וגם בוודאי שהיא מתכנסת נקודתית, אפילו יש משפט פוריה, שאומר לנו פונקציה מחזורית, אם יש לנו נקודה שבה הפונקציה רציפה, וקיימות הנגזרות החד-צדדיות, בוודאי שקיימות הנגזרות החד-צדדיות, כן, יכול להיות לא רציף, אבל הן קיימות גם בנקודות המעבר שלנו, הן קיימות, אמנם מושבות, אז טור פוריה מתכנס
בנקודה לערך של הפונקציה. אז יש לנו פה בכל פונקציה, בכל נקודה זה מתקיים, ולכן יש התכנסות נקודתית. יופי. סעיף ב' דיבר איתנו על שוויון פרסבל. שוויון פרסבל באופן כללי, כן, שוויון פרסבל באופן כללי יגיד לנו שזה חצי a0 בריבוע פלוס הסכום מ-n שווה, טוב, 1 אין טעם כי 1 זה 0, אז באופן כללי, אבל שוויון פרסבל מ-1 עד אינסוף של an בריבוע ועוד bn בריבוע, זה שווה לאינטגרל, זה שווה ל-1 חלקי l שלנו, במקרה הזה זה פאי, l עד מינוס l של f בריבוע x dx, כן? זה שוויון פרסבל בצורה כללית כזאת. עכשיו אם נפנה למצב שלנו, לצד שלנו, אז bn, שימו לב, שווה 0, כי זה טור קוסינוסים, והמקדמים של סינוס יתאפסו. a1 הגענו שהוא שווה 0. הפונקציה שלנו שווה ל סינוס, וכשמנים אותה בריבוע זה סינוס בריבוע x, כן? אז כשמעלים את זה בריבוע מינוס סינוס x, זה הופך להיות סינוס בריבוע x, אז אין בעיה, בכל הטווח מפאי עד מינוס פאי כשמעלים בריבוע זה פשוט סינוס בריבוע x, לכן אפשר לכתוב אותה כחצי a0 בריבוע פלוס סכום מ-n שווה 2 עד אינסוף של an בריבוע, שזה יהיה שווה ל-1 חלקי פאי אינטגרל מפאי עד מינוס פאי של סינוס בריבוע x dx. יופי. אוקיי, ועכשיו אנחנו הולכים ומציבים את מה שחישבנו. מזכיר לכם את הערכים, an היה הדבר הגדול הזה, a0, רק בוא נתחיל מ-a0, 4 חלקי פאי, אז בואו נעשה את זה. אז a0 שווה 4 חלקי פאי, a0 בריבוע לכן שווה ל-16 חלקי פאי בריבוע, ואם מכפילים בחצי אז זה יוצא 8 חלקי פאי בריבוע. אוקיי, אז 8 חלקי פאי בריבוע פלוס סכום מ-n שווה 2 עד נסוף של an. מה זה an? an זה 2 חלקי פאי אבל בריבוע. אז במקום 2 חלקי פאי, נרשום 4 חלקי פאי בריבוע, כן? כפול מינוס 1 בחזקת n ועוד 1. רגע, מינוס 1 בחזקת n ועוד 1, מינוס 1. כל זה בריבוע. חלקי איזה n מינוס 1, n פלוס 1. n מינוס 1 בריבוע, n פלוס 1 בריבוע, כן, ונשאר לי עוד משהו? לא, אוקיי. כל הדבר הזה, כן, כל הדבר הזה, שווה ל, בואו נעשה את האינטגרל פה, אז 1 חלקי פאי, אינטגרל של סינוס בריבוע, אני חייב להודות שזה די בעיה. יש כל מיני קשרים בין סינוס לקוסינוס שני x, נכון? רגע, תנו לי להיזכר. טוב, זה נראה לי מתאים, שסינוס בריבוע אלפא חלקי 2 שווה ל-1 מינוס קוסינוס אלפא חלקי 2. אם יש לנו סינוס בריבוע x, אנחנו יכולים לומר שאפשר לכתוב פה אינטגרל מפאי עד מינוס פאי של 1 מינוס קוסינוס 2x חלקי 2 dx. אוקיי, בואו נפתור רגע את האינטגרל. אז כל זה, את האינטגרל הזה שווה 1 חלקי פאי חצי x מינוס קוסינוס 2x, אז מינוס סינוס 2x. עכשיו במקום חלקי 2 זה יהיה חלקי 4, נכון? את זה אני רוצה להציב פה פאי ומינוס פאי.
בוא נראה רק שזה נכון, רבע, כן, יפה. אוקיי, אז מציבים, בוא נראה מקבלים, 1 חלקי פאי, נציב פאי, חצי פאי, כשמציבים 2 פאי זה יהיה 0, נכון? כן, אז זה יהיה 0, אז מינוס 0, מינוס, טוב בוא נציב מינוס פאי, אז מינוס חצי פאי, כשמציבים 2 מינוס 2 פאי זה שוב פעם יוצא 0, אז מינוס 0, אוקיי, אז מה שיצא לי מפה זה 1 חלקי פאי ובתוך הסוגריים זה חצי פאי מינוס מינוס חצי פאי, אז בעצם פאי, אז יוצא פאי חלקי פאי, זה יוצא 1. אוקיי, אז כל הסיפור הזה, 8 חלקי פאי בריבוע, כן, נחזור לפה, פלוס, אוקיי, בוא נפתח את הסכום הזה, כי אנחנו צריכים להפוך את הסכום הזה לצורה של באמת סכום, כי ככה נתנו לנו את המשוואה, אז אוקיי. ארבע חלקי פאי בריבוע, מה שיהיה פה עכשיו, זה, רגע. טוב, אז נראה, שתסתכלו, אם n שווה לנגיד 2, אז יוצא מינוס 1 מינוס 1, אז נגיד n שווה 2, אז זה מינוס 2 בריבוע, אם n שווה 2, אז זה 2 מינוס 1 זה 1 בריבוע, כפול 2 ועוד 1 זה 3 בריבוע. פלוס, אוקיי, אם n שווה 3, אז זה מינוס 1 בחזקת 4, אז זה 1 מינוס 1 בריבוע, חלקי 2 בריבוע כפול 4 בריבוע, אבל שימו לב שהמונה יוצא 0 בעצם, אז כל זה ייפול. פלוס האיבר הבא, אז n שווה 4, n 4 ועוד 1 זה 5, אז זה מינוס 1 מינוס 1 בריבוע, זה 2 בריבוע, מינוס 2 בריבוע, חלקי n שווה 4, אז זה 3 בריבוע כפול 5 בריבוע. ככה ממשיכים, הבא בתור יהיה 1 פחות 1, חלקי 4 בריבוע, 6 בריבוע, ייפול, ואז הבא בתור יהיה לנו מינוס 2 בריבוע, חלקי 5 בריבוע, 7 בריבוע, וככה אנחנו נמשיך, נמשיך. כל האיברים כשה-n יהיה אי-זוגי זה ייפול, רק כשה-n יהיה זוגי זה יישאר, וכל זה הראינו שיהיה בסופו של דבר לאינטגרל שחשבנו והוא יצא 1. אוקיי, אז מה שקיבלנו פה זה מה שבאמת ביקשו מאיתנו, כן, תראו בטור המקורי שרצו, כן, זה הדבר הזה. רק פה אין לנו 1, אלא העבירו אגפים. בואו נעביר גם אגפים ונראה מה קורה. אז כשאנחנו מעבירים אגפים, אז קודם כל נעביר את זה, זה יהיה במינוס פה, וזה יכפול בהופכי שלו את זה. אוקיי, אז יהיה לי בעצם, זה שווה ל... 1 מינוס 8 חלקי פאי בריבוע, ואנחנו רוצים לכפול בהופכי של הדבר הזה שפה. כן, אז בעצם זה... נכון מה שאני עושה? פאי בריבוע חלקי 4 מינוס 2? זה יוצא פאי בריבוע מינוס 8 חלקי 4. בוא נוודא רק שזה בסדר. יאללה, יוצא חלקי 16. משהו פה עשיתי לא נכון. כן. כי תסתכלו, יוצא לנו פה 4, פה 4, פה יהיה לנו 4, אז אפשר להוציא 4 מחוץ לסוגריים כגורם משותף, אז במקום שיהיה כתוב פה 4, חלקי פאי בריבוע, יהיה כתוב פה 16 חלקי פאי בריבוע, ואז פה יהיה כתוב 16 חלקי פאי בריבוע, ופה 16. כן. טוב, בוא נראה מה יצא.
זה 16, אז זה מינוס, אם אני כופל את זה ב... שש עשרה, זה חצי. טוב, בכל אופן אפשר לכתוב את זה כפאי בריבוע מינוס, נכפיל את החצי בשש עשרה, זה 8/16. אוקיי, יפה. ראיתם, זה בדיוק מה שהיינו צריכים. כל הדבר הזה, שהגיע בעקבות שוויון פרסבל, שווה לכל הדבר הזה, שוב פעם, שהגיע בעקבות שוויון פרסבל, והעברת אגפים הזאת שעשינו, וקיבלנו את הסכום הזה ששווה לדבר הזה בדיוק מה שביקשו, בעזרת שוויון פרסבל, ואנחנו יודעים שכן שוויון פרסבל, בגלל שלכל הפחות הפונקציה הזאת רציפה למקוטעין. לכל פונקציה f שהיא רציפה למקוטעין באיזשהו קטע סימטרי, מינוס L עד L מתקיים שוויון פרסבל, אומר המשפט, ולכן יש לנו פה בהחלט פונקציה רציפה למקוטעין, אפילו יותר מזה, לכן מתקיים בשוויון פרסבל, והצבנו את בשוויון פרסבל את המקדמים שלנו וקיבלנו את הדבר הזה, מצד ימין את האינטגרל, מצד שמאל את הטור, פתחנו את הטור, הראינו שחלק מתאפס, חלק לא, עברנו אגפים והגענו לשוויון הרצוי. ובהתחלה, כמו שעשינו בהתחלה, ביקשו מאיתנו לפתח לסינוס טור קוסינוסים, אז עשינו הרחבה לפונקציה זוגית, לכן היא תיוצג כטור פוריה, כטור קוסינוסים, כי פונקציה זוגית, ראינו איפה היא מתכנסת ואיפה לא, בעקבות זה שהיא רציפה וגזרה למקוטעין, ולכן היא מתכנסת במידה שווה והכל, וגם מתכנסת נקודתית. זאת שלא ביקשו התכנסות במידה שווה. טוב, בכל אופן היא מתכנסת גם. כן, כתוב ש... נגיד לכם איך זה נחשב. אם יש לנו פונקציה מחזורית, בעלת מחזור שני פאי רציפה והנגזרת רציפה למקוטעין, אז הטור פוריה של הפונקציה מתכנס בהחלט במידה שווה, ומשפט פוריה אומר לנו שמספיק שהפונקציה תהיה רציפה למקוטעין, ובנקודה קיימות נגזרות חד צדדיות כדי להבטיח התכנסות נקודתית. ואם זה קורה בכל נקודה, אז יש התכנסות נקודתית בכל נקודה, כלומר על כל הישר הממשי R. טוב, אז זה היה עיסוק בפיתוח טור פוריה, הרחבה מתאימה, וגם בהמשך בשוויון פרסבל, וכל מיני משפטים כדי להבטיח התכנסויות. תודה רבה לכם, אם יש תיקונים מאוד תוספות וכשה לכתוב, כדי גם לאוניברסיטה הפתוחה, משם אני מתבסס על התרגיל ועל הפתרון. תודה רבה לכם, וזה הכל.